יום הזיכרון הלאומי לנפטרי השואה. נכון. נכון? שמעתם את זה. שמעתם, היה. אז בשנת 1960 אנחנו יודעים שרעדה, העם היהודי, הארץ, בכל העולם היהודים רעדו. בא בן גוריון והכריז בקול, אייכמן בידינו. ככה הוא צרח, אייכמן בידינו, ידענו שהנה, הוא נמצא, הוא נתפס הכל. אז האיש הזה, אייכמן, שניהל את כל מרכבות המוות, הביאו אותו למשפט בארץ ישראל, ופה כל העולם באו עיתונאים לסקר את המשפט, איך היהודים מנהלים את המשפט. אני זוכרת את זה, היינו ילדים. היינו ממש ילדים, נכון. היה תיבה כזאת זכוכית. היה לו זכוכית כזה. כן. אז באמת גם הוא, גם אייכמן, לקח לו עורך דין גרמני. העורך דין שלו אמר, סליחה, מהו השם? פשוט הוא קיבל פקודות. אז מה רציתם, שיתנו לו ירייה בראש, אם הוא יסרב פקודה? אבל זה לא היה נכון, כי מצאו מסמך שמעיד, ואפילו בחותמת ידו, איך להריץ את היהודים למוות. אתמול אני בבית, ואני שומעת ברדיו, ברשת ב', אתמול אני שומעת ברשת ב', שהותר להוציא כל מיני מסמכים שהיו מהתקופה שלו. של אייכמן. ואחד המסמכים שם, באחד המסמכים כתוב שהוא רצה ללמוד עברית. וזה היה עוד לפני שפרצה המלחמה, עוד לפני שהתחיל כל הבלגן, הוא כבר רצה להכין את עצמו ללמוד עברית ולדעת טוב מה יש ביהדות הזאת, איך היהודים האלה מתנהלים, ובכלל לדעת עברית. אז מה זה מראה, בנות? שמה? שבאמת הוא היה מתוכנן, הוא היה בן שהכל היה מתוכנן, שהכל היה ידוע. והוא באמת היה הרוצח, והסוף שלו כולנו כבר יודעים, אנחנו שמענו וראינו אפילו הצעירות שבינינו. אמרו בסוף, גם עשו ככה לסינואר, אבל בסוף היה לו... אבל 3,000 שנה לפני כן, היה עוד פושע אחד גדול, לא פחות ממנו. המן? אייכמן, לא. לא. מה זה? פרעה הרשע, יימח שמו וזכרו, גם הוא היה, כן, הוא גם עשה שואה גדולה ליהודים. בני ישראל היו 86 שנים באושוויץ, לא פחות ולא יותר ויותר גרוע. אייכמן והיטלר לא הטביעו תינוקות. ופרעה כן ציווה להטביע תינוקות. אז הפושע הזה גם אומר, גם הוא יכול להגיד, סליחה, מה אני אשם פרעה? הקדוש ברוך הוא הקשיח את ליבי. הוא הקשיח את ליבי, אז אני נהגתי לפי מה שהשם ציווה אותי. פתאום הוא צדיק, השם ציווה אותו. אבל זה לא נכון, כי מה שהיה עם פרעה, הוא תכנן להשמיד. 5 מכות ראשונות, כן? 5 מכות ראשונות, הקדוש ברוך הוא נתן לו בחירה חופשית. ב5 מכות האחרונות, מתוך 10 מכות שהוא קיבל, הוא הקשיח את ליבו. אחרי הייתה לו בחירה חופשית, והוא לא נהג כמו שצריך, אז ב5 מכות הבאות, הקדוש ברוך הוא הקשיח את ליבו. אז אמרנו שהם היו 86 שנים בתוך מוות, ממש מוות מה שהיה לבני ישראל בארץ מצרים. כשהוא קיבל את היהודים לארץ שלו, היה כתוב בתורה, 70 נפש ירדו בני ישראל לארץ מצרים. יעקב, הבנים שלו, הנכדים, 70 נפש. אז הוא נתן אשרת כניסה ל70 איש. אמר, בסדר, 70 איש ייכנסו לארץ מצרים. ועוד שהבן של יעקב היה יוסף, המלך, אז בכלל. אבל פתאום, הוא רואה שבני ישראל מתרבים ומתרבים. כל אישה בהיריון יולדת 6, 7. זה מה שהיה. אנחנו צריכים עכשיו. אז הוא נבהל. אנחנו צריכים עכשיו את הילודה הזאת. תאמיני לי, הלוואי. אז הוא נבהל. אמר, רגע, היהודים האלה התרבו. וואי, שמעתם את זה? נכתב. 50 מיליון קונדומים לערבים, לעזה. ואז הוא מכנס את הקבינט שלו, ואומר, יאללה, תנו רעיונות. מה נעשה עם היהודים האלה? אז יושבים בקבינט ומציעים,
נעביד אותם בפרך, נטביע להם את הבנים, וככה הם לא יתרבו, לא יהיה להם זמן לחשוב על פרייה או רבייה, וזהו, וככה נתפטר מהם. באמת זה מה שהיה. הוא גזר גזרות מאוד מאוד קשות על בני ישראל, והעביד אותם בעבודות מאוד מאוד מפרכות, שלא יהיה להם זמן לנשום ולא לעשות שום תנועה ושום, לא ללכת לשום פעילות. ואז, ויותר מזה, הוא ביקש להטביע את התינוקות. הוא אמר למיילדות, כשאתם מיילדות את היהודיות, אם אתם רואות שזה בן, במקום תחנקו ותזרקו אותם ליאור. אם זה בן, תחיו אותה. למה? למה הוא רצה להטביע את הבנים? למה? שלא יהיו חיילים. שלא ינשש, שלא יהיו חיילים. המושיע של ישראל צריך להיוולד. יפה מאוד. כן, הם ידעו. היו לו הצטגנינים, שהיו רואים בכוכבים והיו יודעים דברים. מחשבים, מצרים ידועה כמדינה נוראה שכזאת, כולה טומאה, כולה כישופים. אז הם ידעו, והם אמרו לפרעה, תדע לך, עומד להיוולד פה תינוק, שהוא יהיה המושיע של בני ישראל. הוא יגאל אותם מתוך הפרך הזה. זה ככה? להמית אותם. להמית את הבנים. וזה מה שהוא ציווה, להמית, והוא ביקש מהמיילדות, אם הם רואים בן, להרוג, אם הם רואות בת, להחיות. המיילדות לא שומעות בקולו. הם עם אומץ. איזה אומץ! להיות בארץ מצרים, תחשבו שואה. מישהו יכול להגיד למפקד לא? והם אומרות לא, אנחנו לא רוצחות. פרעה רואה שנולדים בנים. מה זה? איך זה יכול להיות? אבל אני נתתי פקודה, לא להחיות את הבנים. אז הוא בא אל המיילדות ושואל אותם, מה קרה פה? איך זה שנולדים בנים? הם אומרים, לא, אנחנו לא יודעים. הייתה בני הבן? אנחנו פשוט, הנשים היהודיות הן כמו חיות. הן הולכות לשדה והן יולדות כמו חיות. הן לא מחכות בכלל למיילדות. אז אנחנו לא יודעות מה הן יולדות, בנים או בנות. ולמה הן משוות אותם לחיות? למה? לא סתם המיילדות אמרו לפרעה, הן כמו חיות. איך חיה יולדת בנות? בקריאה, וליד העץ. קריאה. ומה עוד? כן, נכון. לבד. לבד. הם צריכים אפידורל? לא צריכים. צריכים מיילדת ליד? לא צריך. אפילו שהן חיות, הן רק מסתכלות על הקדוש ברוך הוא, תתפלו, ומבקשות שהוא יעזור. אז המיילדות אומרות שהיהודיות הן נקשרות לקדוש ברוך הוא, מבקשות ממנו עזרה. הם לא מבקשים עזרה מהמיילדות, הם ישירות מבקשים. לכן הם אמרו, הם כמו חיות, והם מחיות את התינוקות. והם למעשה היו מחיות את התינוקות. הם היו המיילדות. הרבה נשים היו כן הולכות לשדה, כי הן היו פוחדות. היו יולדות בשדה את התינוקות. היו יורדים מלאכים, תתפלאו, אתם יודעים איזה מדרשים קראתי. היו יורדים מלאכים מהשמיים, מנקים אותם, מאכילים אותם. מתוך סלע היה יוצא להם דבש וחלב. וככה הם היו חיים. מה רבו מעשיך השם? זה היה משהו מדהים. וכשהמצרים עלו על זה, שהם יולדות בשדה, הם הביאו טרקטורים לחרוש שם, כדי להמית את התינוקות. הקדוש ברוך הוא הכניס אותם עמוק עמוק באדמה שלא יוכלו להרוג אותם. כשהטרקטורים והגויים היו הולכים, הם היו צצים כמו דשא, כמו פטריות אחרי הגשם. היו צצים בחזרה, כל היהודים. איך הם בכלל ידעו למי הם שייכים? אם היינו רואים את הדברים האלה, היינו הולכים עם פאות כולם. כן. לראות דברים כאלה. ממש. אבל באמת הניסים שהיו שם, הם היו ניסים מעל הטבע, פשוט. תמיד היה ותמיד כמה יהיו. הניסים היו. עכשיו טוב, גם היום יש ניסים. אז באמת עמרם, כל יום הוא נס. עמרם, בוודאי, עמרם ממשפחת לוי, מתחתן עם יוכבד ממשפחת לוי, הייתה דודה שלו, היא הייתה בת 130 שנה, בגיל כזה יולדים. בת 130 שנה היא ילדה את משה רבנו. יש לנו סיכוי. אם אלוהים רוצה, יש לנו, יש תקווה. והיא אמרה, הרופאה... קודם דיברת על להגדיל את הילודה, עכשיו יש לנו סיכוי. הוא רכב מהכסף. את מתכננת משהו? לא, תגידי משהו. על הוולדה. תעשי הפריה. בקיצור בנות באמת הגענו לעמרם שהתחתן עם יוכבד.
אבל פתאום הוא שמע על הגזרות האלה, אמר, מה אני צריך אישה? שהיא תביא לי ילד ותזרוק אותו למים? אז הוא גירש אותה. באה מרים הבת שלו, שהיא הייתה נביאה מגיל קטן, ואומרת לו, אבא, אני ראיתי ברוח הקודש שאתה ואימא צריכים ללדת את הגואל שיגאל את בני ישראל מארץ מצרים. והוא האמין לה, כי היו כמה נבואות שהיא אמרה לו. אז הוא ידע שהבת שלו מדברת אמת והיא נביאה. ועוד היא אמרה לו, פרעה גזר רק על הבנות, ואתה גוזר, הוא גזר על הבנים, ואתה גוזר גם על הבנות שלא יחיו. שוש בטח באותו רגע אמר לה, יוכבד, לעל קטרי, יאללה. אז באמת הוא החזיר את יוכבד, התחתן איתה, כל הגברים שאמרו שהוא התחתן, גם הם החזירו את הנשים שלהם. כולם התגרשו. כולם התגרשו בגללו. יהודים גדול הדור. למה היה פעם גירושים? כן. אם גדול הדור מגרש את אשתו, אז מי אנחנו? שם זה מתחיל. הבגידות, הכל היה. אז אנחנו ממשיכים, ויוכבד בהיריון, והמצרים יימח שמם וזכרם היו עם פנקסים, שומרים, כל אחת באיזה חודשים, כדי לדעת שהיא מגיעה לתשיעי, לראות מה היא יולדת, בן או בת. הייתה שמירה אדוקה בשנים האחרונות של הגזרה הזאת. היא בהיריון, והיא יולדת 3 חודשים לפני הזמן. היא יולדת את זה היא רואה שזה לא תינוק רגיל. היא ילדה את אהרון, היא ילדה את מרים, אבל התינוק הזה מילא לה את הבית באור, היה יוצא ממנו קרניים של אור. אז עמרם הולך לבת שלו, מרים, ומחבק ומנשק, אומר לה, יפה ביתי, צדקת שולה. צדקת ביתי, צדקת, שאת ניבאת שהולך לצאת מאיתנו הגואל של עם ישראל. אז באמת היא מצפינה אותו 3 חודשים, אחרי 3 חודשים היא יודעת שעכשיו באים לבדוק. מה היא ילדה? חייבת להוציא אותו מהבית. מכינה תיבה, מצפה אותה בזפת מבחוץ, שמה בפנים נקניקים בצקלים, שיהיה לו ריח נעים לתינוק. ואומרת למרים, קחי אותו, שימי אותו ביאור ותשגיחי עליו. אני שואלת אתכם, בנות צדיקות וחכמות, מה זה ביאור? ביאור זורקים את כל התינוקות. חיילים הולכים שמה ושומרים. איך את שמה יוכבד? מה, השתגעת? מה את שמה את הבן שלך כדי שיראו אותו החיילים ויזרקו אותו ויטביעו אותו? מה את עושה דבר כזה? תגידו לי, איך היא חשבה? היא ילדה לפני הזמן, היא יכולה להסתיר אותו. היא הסתירה אותו 3 חודשים. אבל עברו 3 חודשים, אז היא חייבת... הוא גדל, מה היא תעשה? עכשיו יגלו אותו. תלביש אותו כמו... אז היא אמרה למרים, שימי אותו ביאור. תלבישי אותו כמו בת. אתם יודעים למה? דרך אגב, אם הבת תזכירי לי משהו להגיד. כי ההצטגננים של פרעה אמרו לו שהמושיע של עם ישראל ילקה בים. הוא ימות בים. אז מה היא עשתה? היא שמה אותו בים כאילו הוא טבע בים. אז עכשיו הם יבינו, ככה היא בלבלה אותם, ועכשיו הם יבינו שכאילו זהו, משה באמת, המושיע כבר מת. ובאמת הגזרה התבטלה. מרגע ששמו אותו בים, שיוכבד שמה אותו בים, ביאור, הגזרה התבטלה. התחילו להחיות שוב בחזרה. אז מרים שומרת אותו, ומי מגיעה? בת פרעה. בת פרעה יורדת. יש 2 סיבות למה היא ירדה. יש 2 סיבות למה היא ירדה ללחוץ ביאור. סיבה אחת שאומרים, בגלל שהיא רצתה לטבול מהצרעת שהייתה לה, הייתה לה צרעת בגוף. סיבה שנייה שמפרשים אומרים לנו, שהיא רצתה להתגייר, אז היא באה לטבול. היא הייתה בתהליך של גיור, היא רצתה להיות יהודייה, היא רצתה להתגייר. אמא בפרעה רצתה להיות יהודייה? כן, כן. דרך אגב, היא נכנסה לגן עדן, בדיעבד פרעה. בחייה. בחייה. זה מהסרט שלי וחצי. בסרט. ברגע הרגע בסרט. אבל זה נכון. 7 אבל זה לא... בעודם בחיים נכנסו לגן עדן. אבל זאת לא בדיחה. זה לא בדיחה, זה אמיתי. טוב, בנות, אז... למה? אז בת פרעה רואה את התיבה. והתיבה רחוקה ממנה. והיא מושיטה את היד. מה את מושיטה את היד? מה תגיעי אליה? תראי באיזה מרחק היא נמצאת.
אבל היא אומרת, אני אעשה את שלי. והקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. היא מושיטה את היד, והיד שלה מתארכת עד התיבה. היא לוקחת את התיבה, היא פותחת, והיא רואה תינוק. אבל איזה תינוק? בוכה כמו נער. הוא לא בוכה בכי של תינוק, בכי של נער. כתוב בתורה, והנער בוכה, נער. אז היא נבלת, היא אומרת, וואי, מסכן, זה ילד של היהודים. וואו, תראו איך הוא בוכה. היא מרימה אותו, נותנת אותו לשפחה, אומרת לה, תניקי אותו. תני לו לשתות. שירגע, תראי איזה בכי. המלאך היה נותן לו בטוסי ככה מכות, שיבכה חזק. אז השפחה לוקחת אותו, רוצה להניק אותו, אבל הוא סוגר את הפה, הוא מפסיק לבכות, סוגר את הפה בכל הכוח. מה זה התינוק הזה? אז היא אומרת, טוב, הוא לשפחה השנייה. היא נותנת את התינוק לשפחה השנייה, הוא שוב סוגר את הפה חזק, לא מוכן. פה שאמור לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא ינוק מגויה את החלב שלה. אז מרים רואה את כל הסיטואציה הזאת, ואז היא אומרת, היא יוצאת מאחורי הכנסות, והיא באה מהר לבת פרעה ואומרת לה, אני ראיתי שהתינוק הזה בוכה. את רוצה שאני אקרא לאיזה אישה יהודייה שתניק לך אותו? אמרת לה, כן, רוצי. בטח רוצי. היא הבינה שהתינוק לא רוצה לינוק מגויות. רוצי, תקראי לי לאישה יהודייה. לאן היא רצה? לאמא שלה. לאמא שלה. אמא, מספרת לי אמא מהר את כל הסיפור. רגע, אבל נשאלת השאלה, היא מביאה אותו לארמון. לא, היא לא לקחה אותו לארמון, היא אמרה לה, קחי אותו, תניקי אותו, תגדלי אותו, אני אשלם לך משכורת כל חודש, וכשהוא יגדל, תחזירי לי אותו. מעזה יצא מתוק. וזה יהיה הבן שלי. בדיוק. טוב, מסכימה. מי לא יסכים? לקחת את הבן שלו, איזה פייס היא קיבלה. ולקבל משכורת. ועוד משכורת. היא לוקחת אותו אליה, והיא מגדלת אותו כיהודי. וכל הזמן היא אומרת לו, משה, אתה יהודי. משה, מה אתה? אני יהודי. יופי, הוא זוכר. הוא יהודי. כל פעם הוא עונה וחוזר, אני יהודי, מכניסה לו את זה טוב למוח לפני שהוא מגיע לארמון של פרעה. משה מקבל את כל הבסיס של היהדות, ומה הוא צריך, ואיך נטילה, ומה אוכלים, וכל מה שצריך הסבירה לו. אמא, הוא גדל, צריך להחזיר אותו לבת פרעה. מחזירים אותו לבת פרעה, היא מגדלת אותו כמו נסיך בארמון של פרעה, פרעה מושיב אותו עליו, כמו נכד שלו. כאילו כמו הסיפור של יוסף כזה. כן. דומה ליוסף. אבל איך הוא הסכים פרעה? מה, מאיפה הילד הזה בא? מה, הוא לא שאל? היא קבעה לו עובדה, הרבה שואלים את השאלה הזאת, אבל הוא לא יכל עליה. כשבתיה אמרה לו, זה שלי, היא התלהבה, למה? כשהיא החזיקה אותו, שהוציאה אותו מהיאור, איך שהיא החזיקה אותו, כל הצערה נעלמה לה. היא אמרה, יש פה תינוק מיוחד, זה לא תינוק רגיל. זה לא רצה לינוק, זה לא תינוק רגיל. אז היא הבינה שיש פה משהו מיוחד, ועוד שהיא התחילה להתגייר. אז היא מביאה אותו, הוא גדל בארמון, שימו לב, במקום. תקשיבו טוב, בנות, תפתחו קצת. במקום שבו הייתה הגזרה להטביע את כל הבנים שנולדים, שם גדל המושיע. הוא פחד שיגדל מושיע והוא גזר גזרה להטביע את היהודים. שם, במקום הזה, גדל המושיע. כנגד כל הסיכויים, נכון? אז רק שנבין שעצת השם היא אשר תקום. מי אנחנו? הקדוש ברוך הוא שרואה הכל, את כל הדורות, וכל מה שצריך להיות. הקדוש ברוך הוא שיודע מה צריך ומה לא. אז הוא זה שתכנן את הכל, שמשה יגיע לשם, ושכל הפאזל הזה מתחיל לאט לאט להיות מושלם ולהתקבל. אז הוא נמצא בבית, בארמון של פרעה, והוא יודע שהוא יהודי. אז הוא יוצא לראות את שלום האחים שלו היהודים. ומה הוא רואה? הוא רואה איש מצרי מכה איש יהודי. כתוב בתורה, ויבט כה וכה, ראה כי אין איש, אבל המפרשים שלנו, רש"י אומר, מה זה ראה שאין איש? לא שהוא ראה שאף אחד לא רואה אותו. הוא ראה שאין אף איש מהמצרי הזה
שעלול באחד הדורות הבאים, בצאצאי צאצאיו, לחזור בתשובה ולהיות יהודי. הוא ראה שאין. כשהוא ראה שאין איש כזה, אז הוא אמר את שם המפורש, המצרי מת. ואז הוא טמן אותו בחול. ככה הוא סיים את הסיפור הזה של האיש המצרי שהיכה איש יהודי. למחרת הוא יוצא שוב, מנחם את בני ישראל, מעודד אותם, עוזר להם, וכל הזמן איתם. והוא רואה עכשיו יהודי מכה יהודי. אז הוא אומר לו, רשע, למה אתה כאחיך? מה אתה עושה? זה אח שלך, איך אתה מכה אח? הוא אומר לו, להרגני אתה רוצה. כמו שהרגת אתמול את האיש המצרי הזה. משה מבין שזהו, זה התפרסם. הם הלכו וגילו לפרעה. שני היהודים האלה הלשינו, אמרו לפרעה, אתה יודע, זה שגדל אצלך, הנסיך הזה, הרג איש מצרי. פרעה בלי לחשוב פעמיים, הפעם איריס, הוא לא חשבן לבתיה, ואמר תוציאו אותו להורג. שמו אותו על הבמה, לוקח חרב, הקדוש ברוך הוא עושה שכל הצוואר שלו הופך להיות כמו שיש. הוא מנסה פעם, מנסה פעמיים, 3, לא מצליח להרוג את משה, זה משהו לא יאומן. תוך כדי משה רואה את הנס הזה, ומבין שעכשיו הקדוש ברוך הוא איתו, אז הוא אומר, זה הזמן שלי לברוח. הקדוש ברוך הוא עשה כזה נס, התעברו כל אלה שהיו מסביב, נהיו חרשים, לא שומעים, לא מדברים, לא רואים, והוא מצליח לחמוק מהם. הוא בורח, מגיע לארץ, לאן הגיע? למדיין. מדיין. יפה. מגיע לארץ מדיין. איפה תמיד יש את המפגשים האלה? כשבאים לדבר. מגיעים לבאר, הוא רואה את הבנות של יתרו מגיעות להשקות את הצאן של אבא שלהם. הן מביאות את הצאן, אבל הרועים עומדים שמה. לא נותנים להם להשקות את הצאן. לא, אתם לא תשקו. לא, אתם לא תיתנו. משה מסתכל, מה הולך פה? הוא תמיד רדף אחרי הצדק, זה היה משה. צדק תרדוף. מסתכל עליהם, יצא להם כמו איזה עבדי. אמר, זוזו הצידה. העיף אותם ימינה ושמאלה, אמר לבנות, תשקו את הבאר. הבאר הייתה עולה, לכבוד משה. כל פעם שהבנות היו באות להשקות, המים היה עולה לקראתם. הבינו שיש פה משהו מיוחד. טוב, הם חוזרות הביתה, אבא יתרו שואל אותם, מה קרה היום חזרתם כל כך מהר? לא כמו כל יום, אני יודע שמציקים לכם והם לא נותנים לכם. אמרו לו, איש מצרי עזר לנו. היה שם איש מצרי והמים עולים לקראתו, וזה הלך כל כך בקלות ובמהירות. למה לא רצו לתת לבנות של יתרו להשקות את הצאן? אתן יודעות למה בנות? למה? למה לא נתנו להם להשקות? מה הבעיה שלהם? הם גם עמדו בתור כמו כולם. אלא מה? שיתרו התחיל לחזור בתשובה. הוא היה הכומר. מספר 1. עובד את כל העבודות זרה שבעולם. ופתאום הוא מחליט לחזור בתשובה, אז הם שנאו אותו. הם אמרו, מה זה עכשיו? הוא רוצה להיות יהודי היתרו הזה? מה עובר עליו? אבל הוא לא יהודי. אבל התגיירה, גיירו אותה. אז באמת, הוא קורא לו, יושבים איתו, אוכלים איתו. היה עוד נס שבגללו יתרו הבין שמשה זה משהו מיוחד. היה מטה שהקדוש ברוך הוא הכין אותו בגן עדן. והאדם הראשון לקח אותו. וזה עבר מהאדם הראשון לנוח, אברהם, יצחק, יעקב, ליוסף. זה הגיע עד יוסף. כשיוסף נפטר במצרים, פרעה לקח את כל הציוד שלו, בין היתר היה המטה הזה. אז הוא שמר אותו אצלו. כן, תכף. אז הוא לקח את המטה הזה, שמר אותו, שמר את המטה הזה, וכשיתרו ברח מארץ מצרים, גם יתרו ברח ממצרים. כשהביאו את הגזרה הזאת להרוג את כל התינוקות, יתרו אמר לפרעה, לא, אני לא מוכן להיות שותף לדבר הזה.
אז הוא לקח את המטה הזה איתו וברח איתו למדיין. במדיין הוא שם אותו בגינה שלו. וכשהוא רצה להוציא אותו, אף אחד לא הצליח. ניסו אנשים גיבורים, חזקים, ניסו במכשירים, אין. לא הצליחו להוציא את המטה הזה. כשמשה הגיע לשם, לבית של יתרו, הוא רק משך אותו ככה כמו איזה נוצה, והוציא אותו. על המטה הזה כתוב השמות של אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, כתוב את שם השם, כתוב את 10 המכות שקיבלו המצרים בארץ מצרים, אז הוא הצליח להוציא אותו בקלות. אז יתרו רואה את כל הניסים האלה, אומר לציפורה, תתגיירי, תתחתני עם הצדיק הזה. היא מתגיירת, מתחתנת איתו. יש לכם כוח לשמוע עוד? כן, מרתקת. אז הוא לוקח את ציפורה והוא מתחיל לראות את הצאן של חותנו, יתרו. הוא יוצא עם הצאן שלו יום לראות, ויום אחד בורח לו גדי קטן. הוא רודף אחרי הגדי, הוא רץ אחרי הגדי, הגדי מגיע לתוך איזה באר כזאת, מין שלולית כזאת של מים, והוא שותה, צמא, ומשה רואה אותו, וואי, הוא מרחם עליו, יואו, בגלל שהיית צמא ככה ברחת, תשתה, הוא נותן לו להרוות את צמאונו, לוקח אותו ואומר, אתה לא תחזור ברגל הפעם, אני אקח אותך, שם אותו על הכתפיים וחוזר איתו לצאן. הקדוש ברוך הוא שרואה את הכל, רואה את הרחמנות על גדי, אומר לו, אתה מרחם על הצאן? אתה תראה את הצאן שלי. הרי אנחנו יודעים שאנחנו הצאן, עם ישראל זה הצאן של הקדוש ברוך הוא, אתה תגאל אותם, אתה תראה את הצאן שלי. ואז הוא נגלה אליו בתוך הסנה, הקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים שהיה שיח של קוצים, וכולו בוער באש, שיח של קוצים, נשרף לשנייה. אבל האש בוערת, והשיח לא נשרף. ועוד יותר מזה. בנדיואן, והוא שומע... אש ועץ ממש עומדת ולא נשרף. לא נשרף, זה משהו לא אמיתי. כל הזמן. הוא קורא לו מתוך הסנה, ואומר לו, שנה עליך, מערכך, כל הסיפור שאנחנו מכירים, והוא מבקש ממנו לצאת לגאול את בני ישראל מארץ מצרים. משה, אני אגאל את בני ישראל, הוא מביא את כל הטענות, והוא צודק בטענות שלו. הוא אומר, אח שלי אהרון אחי נמצא במצרים, הוא חי עם היהודים, הוא מכיר את השפה, הוא מכיר את המנטליות, הוא עזר להם, הוא תמך בהם. מי אני שאלך? והקדוש ברוך הוא אומר לו, וראה אותך ושמח לבבך, לא כלפי חוץ, מהלב הוא ישמח שאתה תהיה הגואל, אל תדאג. והוא מביא עוד ועוד טענות ועוד, שבוע שלם דיאלוג בין הקדוש ברוך הוא לבין משה, ומשה מביא לו כל מיני טענות, ובסוף הוא מביא לו טענה הכי חשובה. הוא אומר לו, ואם ישאלו אותי, איך קוראים לך? מה אני אגיד לבני ישראל? אם ישאלו אותי איך קוראים לך? מה הוא שואל אותו שאלה כזאת? הם הצאצאים של אברהם, יצחק ויעקב, הם לא מכירים את הקדוש ברוך הוא? ברור שהם מכירים את הקדוש ברוך הוא. אז מה זה ישאלו אותך? אלא משה התכוון להגיד, הם נאנקים שם. הם נמצאים באושוויץ, ואתה שכחת מהם כל השנים האלה, ועכשיו אתה רוצה להציל אותם? הוא בא אליו בטענות, אבל הוא לא בא אליו בטענות כי הוא מטריס את הקדוש ברוך הוא, אלא בגלל שאנחנו יודעים שאתה אוהב אותנו בורא עולם. אתה אוהב אותנו. אז מה זה כל המוות הזה? מה זה כל הצער הזה? אז הוא אומר לו, מה אני אגיד להם? איך קוראים לך? למה הוא שואל שאלה כזאת? כי לקדוש ברוך הוא יש כמה שמות. יש לו המון שמות. בורא עולם, הקדוש ברוך הוא, הרחמן, אין סוף, כן. ויש לו שתי שמות שבהם לרוב אנחנו משתמשים. שם הוויה, שזה שם שבא כשהוא מתכוון לרחמים.
ושם אלוקים שזה מידת הדין. אז הוא מתכוון לשאול אותו, בורא עולם, באיזה מידה אתה בא? איזה הנהגה אתה רוצה להנהיג את עכשיו? אתה רוצה לבוא ולגאול את עם ישראל? באיזה הנהגה? במידת הדין? במידת הרחמים? באיזה מידה? והקדוש ברוך הוא אומר לו, מה אתה חושב? שאני מטייל ככה בשמיים? כל פעם שהיהודים בוכים אני בוכה איתם. כל פעם שהם בצער אני בצער איתם. ואם אתה לא מאמין לי, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה,